השטף של המשחק. מה אתה מודד? מי אתה שומע? תומר. אתה עושה תומר. יש שבי. אני רוצה לשחק עוד במוטב. קודם כל בהגנה אנחנו ב-11. אין חילופים על האוט בייסלנד. כל אחד עם שלו. שימו לב איזה חסימת גב. השומר של המוציא צריך לתת פתרונות פה. פופים חבר, פופים חבר. שימו לב, בלי פאול. אחרי זה באפ אני רוצה להגיע לשירה. אחרי זה שתהיה כליאה, אין לי בעיה. אבל קודם כל להביא את הכדור לשירה. מולי, גם אם זה פה אני חופר. שירן, ליאור, תסתכלו, תסתכלו. פה פופי, שבי, תתחילו את הכדור בצד הפוך משבי. הפוך משבי תתחילו את הכדור. אם שבי פה, אז תתחילו את הכדור פה. אוקיי, שהדאון יהיה על השני, או על כחלון, או על תומר, אוקיי? יאללה, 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 יאללה,
תרגע פה. די כבר! יופי. תקבע שוק לי! יופי. שירו טוב. כל מי שמשחק בשבת פה. תהיו בשקט. שירו טוב. אני נגמר שום דבר. אתה יודע מה נזמן. לא לשמור פאולים. אבין סטופ. קח לו את הארצי. בוא נעמיד בהגנה שלנו עכשיו, אנחנו באישית. לתת הגנה. זורקים שלושה לקחת ריבון, לעשות סל קל, עכשיו תארים להמשיך לספק פנימה. בוא ניתן עכשיו הגנה של החיים, היי, דקה אחרונה. אז תת הגנה כמו שצריך. היי, דקה זה המון המון זמן. יאללה. רגע, מה אתה רוצה, מחד כמו המגרש? כולם באים, נדבר שם, בוא נגיד תודה לקהל רגע. הלאה, הלאה, הלאה,